הקדוש ברוך הוא כל הזמן מלטף. גם כמו אבא מלדים המנטף, כאיש אשר אמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם. איך אמא מלטפת? אני שמע, זה יבוא, אל תדאג. הקדוש ברוך הוא מנטף. איפה ראינו את זה? יודעים, דיברנו על זה פה? אבל צריך לראות את זה. מי ששקוע בתוך אבלו, אז הוא לא יכול לראות את זה. אבל מי שפותח עיניים יכול לראות. מי ראה את זה? יוסף. איפה? ברגע שהאחים שלו לקחו אותו ומכרו אותו לישמעאלים. כתונת פסים. פסים ראשי תיבות פוטיפר, סוחרים, ישמעאלים, מדיינים. נכון? פוטיפר, סוחרים, ישמעאלים, מדיינים. ארבע פעמים נמכר יוסף. גם המילה מרגלים. מרגלים אתם, מה הוא שיקר? מרחל גנבתם לישמעאלים מכרתם. אז זאת אומרת, יוסף נמכר. מה כתוב שם? ישמעאלים לקחו אותו, והם נושאים, גמליהם נושאים, נכאות, ולות, נושאים, נכאות וכל מיני בשמים. שואלים חזן, תגיד לי, מה זה משנה? מה הם סוחבים? מעניין אותי מה סוחרים סוחבים. תראו לעצמכם שזה היה אוטו של אלטיזחן מעזה, אז היה כתוב, גמליהם נושאים, מכונת ביסה, תנור, כנור גז, מכונת ביסה, ספה, אל תיזכן. מעניין את הסבתא שלי מה יש לו באוטו, תגיד לי, יוסף בפנים, מה זה מעניין? מה את רואה צריכה לספר לי, מה הם סוחבים? מה זה פה? מספרים מה יש? אומרים חז"ל, אלא מה? בא ללמד אותך שהקדוש ברוך הוא עשה שבדרך כלל מה סוחרים הישמעאלים סוחבים? דברים שריחם רע. נפט, עיטרן, דברים לחנק. ובאותו יום סחבו איתם בסמים כדי שלא יריח אותו צדיק ריח רע. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. תגידו לי בכנות. בן אדם חטפו אותו עכשיו, בר מינן, נחטף על ידי, יותר מנחטף, אחים שלו מכרו אותו לעבד. ועכשיו הוא בדרך לעבדות. מי יודע מה יהיה איתו שם. אמא שלו נפטרה כשהיה צעיר. מאבא שלו הוא נחטף עכשיו, הוא לא יודע לאן הוא הולך, הוא לא יודע מתי הוא יראה אותו, אם בכלל. את אח שלו היחידי מאמא שלו, הוא לא יודע אם יראה אותו בכלל. והגרוע מכל, הולך להיות עבד לכל החיים שלו. הוא עכשיו מריח בכלל. תראו לעצמכם, רבותיי, אומרים למישהו, תשמע, אל תדאג, יחטפו אותך מדייש, אבל אל תדאג, בדרך יהיה לך באוטו ריח וניל. מה אתה מטומטם? אני מריח גיהנום בדרך מרוב פחד. מי שם לב לריח בכלל? ואני אשאל אתכם שאלה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עשה, כתוב בחז"ל שעד כדי ככה דקדוק הוא, שאם לא מגיע ליוסף להריח רעך, הוא לא יריח אותו. אז הביאו לריח טוב. אני שואל אתכם שאלה, האם יוסף הריח או לא הריח? כן הריח. כי אם לא כן, הקדוש ברוך הוא לא היה מביא לו את זה, כי זה ברכה לבטלה, זה ברכה שאינה צריכה, הוא לא יריח, אז מה זה שווה, זה מה זה משנה שזה יהיה. אלא באמת אומרים חז"ל שיוסף הריח ואמר ככה. תשתבח שמך לעד, תראה מה זה. הרי הישמעאלים סוחבים כל הזמן איתרן ונפט וכל מיני זפת ודברים עם ריח רע, ולי הביאו ריח טוב. תשתבח שמך לעד, אתה חושב עליי גם פה, תודה. זאת אומרת שגם בשעת צרה השם מלטף, רק אחד בוחר לא לראות את זה. הוא בוחר להתכנס בתוך עצמו, בתוך הבעיה שלו, ולהתחפר בה, ואז הוא תובע, אז הוא לא שם לב מה מסביבו, כי הוא רואה הכל רע. אבל אחד בוחר, רבותיי, להתעלות מעל הצרה. נכון, אני בבעיה, אבל בוא נראה מה כן טוב. מה כן טוב.